ירדן מנסה פה להעביר מסר גם לכל מי שמנסה להבריח נשק משטחה לתוך שטח ישראל וכל מי שיש לו קשר בירדן עם קבוצות הטרור ביהודה ושומרון מנסה להעביר מסר מרתיע שאם מישהו יעשה את הדבר הזה מתושבי ירדן הוא יקבל עונש חמור וזה גם עונש מרתיע כלפי תושבי ירדן וגם להראות לישראל שהיא פועלת למנוע טרור על פי הסכם השלום בינה לבין ישראל.